לכולם. אנחנו השנה מציינים את שנת ה-50 לייסוד הישיבה, י"ד טבת, תשל"ג, וראיינו אותי השבוע ואמרתי שהישיבה שלנו מגשימה את חזונו של מרן הרב קוק זצ"ל. מה היה חזונו של מרן הרב? בכלל הדבר צמח. מודו אני חושב שאנחנו ישיבת הגולן, לא לבדנו, גם ישיבות נוספות, מגשימות את החזון הזה. הרב כתב הרבה מאוד על חינוך, הרבה מאוד על איך ישיבה לפי דעתו צריכה לראות, מה צריכות תוכנית הלימודים שלה, מה צריכות המגמות. אני רוצה להתחיל ממש מההתחלה. מכאן כל זה צמח, מהשורשים. אז אפשר שלא נקבל היום תשובה מלאה לשאלה מדוע אנחנו המשך של חזונו של הרב, אבל כל פעם אנחנו מתחילים. בואו נסכם את מה שלמדנו עד עכשיו בשיעורים האחרונים. אנחנו עסקנו בשדה החינוך בתקופה שהרב היה הרב ביפו והמושבות, דהיינו בתרס"ד, תרס"ד. ואמרנו שכשהרב הגיע ליפו, הוא מוצא כאן מציאות מאוד מורכבת, הן בתחום החינוכי והן בתחום החברתי. אנחנו הצגנו איזשהו מודל שהרב מביא אותו, ניתוח של שלושת הזרמים בחינוך, שבעצם שלושת הזרמים החברתיים שהיו קיימים באותה תקופה בארץ ישראל, שבעצם הם ממשיכים מאז ועד היום במידה מסוימת. בחלוקה גסה, היישוב בארץ התחלק לשתי חטיבות, שתי קבוצות, שקוראו להם היישוב הישן והיישוב החדש. אלה היו שתי קבוצות מובחנות, הן מבחינת אורח החיים והן מבחינת תפיסות אידיאולוגיות. ובכלל, לשם מה אנחנו יושבים בארץ ישראל, מה המטרות שלנו. ואם ננסה להבחן אותם בהגדרות מאוד כוללניות, אז הייתי אומר שהיישוב הישן עסק ברובו בלימוד תורה, ורק בלימוד תורה, והוא ראה בזה את יהודו, ולא רק זאת, אלא ראה את עצמו כנציגות של כל היהדות בעולם. והיישוב הישן חשב שסבר, והייתה לזה כמובן גושפנקה, גם הלכתית, גם רעיונית, שנתמכה על ידי גדולי הדור, שהם קבוצה של חלוצים, נבחרים, שעוסקים בתנאים מאוד קשים בישיבת ארץ ישראל ובלימוד תורה, ומשום כך, כדי שיוכלו לשבת ללמוד תורה, גם בארץ ישראל הענייה כל כך, הם זקוקים לתמיכה של עדות הגולה, שהם משמשים להם כעין יששכר של זבולון. כלומר, עדות הגולה היא זבולון והם היששכר, והם מזכים את כל יהדות העולם בישיבתם בארץ הקודש, בארץ השכינה. והם נתמכו ממה שקראו החלוקה. כלומר, היו מרכזים לסוג כספים ששלחו לנציגים שלהם, היו כוללים, כלומר, קבוצות מכאן השם כוילל. זאת אומרת, זו קבוצה של אנשים שמקבלים אספקה חומרית מהגלות והם יושבים ולומדים. לעומת זאת, היישוב החדש התאפיין בתנועה שונה לחלוטין. היא אומרת שאנחנו רוצים להחיות את ההתיישבות בארץ ישראל. התיישבות אנושית שעומדת בזכות עצמה. אנחנו רוצים להתפרנס ביגיע כפינו. רוצים לעשות פה מושבות חקלאיות ואחרות, אזרחיות, ולחיות חיים מלאים. אנשים דתיים, כן? אנשים שומרי תורה, תורה ומצוות, אבל לא לימוד התורה הוא מרכז החיים. לימוד התורה הוא חשוב, יש עניין של קביעות לימודים לתורה, אבל לא זה העיקר. ולחיות את ארץ ישראל ממש, במובן הממשי, לא במובן הרוחני בלבד. והרצון הזה הלך והתרחב כשהגיעו לכאן, במיוחד בתקופה הזאת שאנחנו מדברים עליה, דהיינו
תאפרי סמך ד' 1904 למניינם, קבוצות של צעירים, חלוצים, סוציאליסטים ברובם, שרצו לא רק להתיישב וליישב את ארץ ישראל, אלא גם להקים פה חברה חדשה לחלוטין. ודתית מהם? הקבוצה הדתית זה הקבוצה של המושבות הראשונות. לא, הקבוצות שבאות באזור תרסד, מי הם? אמרתי, הם סוציאליסטים, חילונים רדיקליים. חילונים רדיקליים לחלוטין, זו חברה אחרת לחלוטין. אז בעצם אנחנו מדברים פה שלוש קבוצות. אפשר לומר, הקבוצה הראשונה היא הקבוצה של היישוב הישן, וביישוב החדש יש שתי קבוצות. אחת, הקבוצה שהזדה את המושבות הראשונות, אנשים דתיים, הן אלה שיצאו מירושלים, או אלה שבאו מחוץ לארץ, הם זדים פה מושבות חקלאיות, ומעלייה שנייה ואילך, קבוצות של צעירים בדרך כלל, חלוצים, שרוצים ליצור פה חברה חדשה לחלוטין, עד-דתית, כלומר לא דתית, אפילו למעלה מזה, גם אנטי-דתית, שבאים ליצור חברה שוויונית, שעמלה על יישוב הארץ, והם התרכזו בעיקר כאן, באזור הזה של עמק יזרעאל, מכירים אותו. וזה יצר, כן, וזה יצר בטח עצום. צריך לומר שגם במושבות הראשונות, גם שם חל שינוי גדול, הייסוד היה על ידי קבוצות דתיות, אבל על ידי כניסתם של חוגים שונים, בעיקר המורים שהיו משכילים, החלה פריקת עול של הצעירים במושבות הללו, שוב, זה יצר מתח. ולתוך המציאות המורכבת הזאת נכנס הרב, כשהוא מכהן כרבה של יפו, במושבות, דיברנו על יפו, שהייתה בעצם המרכז של ארץ ישראל, נאמר, של היישוב החדש בארץ ישראל, והיו בה קבוצות שונות. מקום מאוד מורכב, קצת דיברנו על זה, והרב יודע שהוא נכנס לגוב הריות. והוא מוכן להתמודד עם המציאות המורכבת הזאת. באותו זמן יש בארץ ישראל כמה ישיבות. אני אומר זאת כי אנחנו נדבר על הישיבות ביישוב הישן. גם ביישוב החדש לא היו ישיבות בכלל, זה ברור. אבל ביישוב הישן היו כמה ישיבות, הפורסמת שבהם הייתה ישיבת עץ חיים. שהוקמה על ידי רב שמואל סלנט, מי שהיה רבה של ירושלים, והוא יסד אותה בשנת תרש"י, 1850 למניינם. זו הייתה הישיבה הוותיקה של ירושלים, מפורסמת מאוד. היא הייתה, לאחר מכן, כשיצאו מנחמות, היא הייתה במחנה יהודה. אני חושב שהיא, לא יודע אם אתם מכירים את הישיבה הזאת. הייתה ישיבה מאוד מפורסמת, בה למדו גדולי ירושלים. ישיבת עץ חיים. היו עוד ישיבות נוספות בירושלים שבין החמות. אחת ישיבת חיי עולם, שהיא נוסדה בשנת תרמ"ו, 1986 למניינם, על ידי ראשי דת החסידים, הרב ישוע מקוטנה, בעל ישועות מלכו, וחתנו הרב וקס, שהיה ראש הישיבה. והייתה עוד ישיבה, ישיבת תורת חיים, שגם היא הייתה בין החומות, ראש הישיבה היה הרב יצחק וינוגרד, הרב צבי יהודה למד שם, זו תקופה, ואלה היו שלושת הישיבות המרכזיות, היו עוד מספר ישיבות נוספות. האופי של הישיבות הללו היה שונה, מהם שהיו שייכות לזרם הליטאי, מהם ישיבות המוסר, אבל כל פנים, מעט ישיבות, ורבים מבני היישוב הישן למדו שם, כפי שאנחנו אמרנו. והיה קושי גדול בישיבות הללו. ירושלים הייתה, לא שהייתה מאוד ענייה באותו זמן, והיה צריך להתפרנס או ממעשה כפיים, היו כאלה, ודאי שהיו בעלי מלאכה והיו סוחרים, אבל השכר היה זעום, לא היו מקורות פרנסה בשפע, או במקורות אמרנו, מהחלוקה, שגם היא הייתה זעומה, אפשר כדי קיום, אבל לא מעבר לכך. אבל המצב הזה, העוני הכללי הזה, וגם
חוסר היכולת להתפתח מבחינה אינטלקטואלית תורנית. כלומר, המוטיבציה הייתה צריכה להיות מוטיבציה פנימית. כי בסופו של דבר, אדם יושב ולומד כל ימי חייו. ובישיבה אחת למדו סבא, בן ונכד. ישבו ביחד ולמדו. אז מי שהייתה לו מוטיבציה פנימית מאוד גדולה, אז הוא צמח. ויש אנחנו מכירים גדולים בדור שלנו, שישבו ולמדו לבד, וגילות גדולי הדור. אחד מהם מדי מוכר לכם, רבי יוסף שלום אליושיב, ישב ולמד, ללא חברותה, והיה גדול הדור. אז הגיעו לכאלה מקומות, היו גדולי דור אחרים, שניהם הייתה מכירים דור שלום עזרון אוירבך, שלמד בית חיים, אבל הוא למד במסגרות, כן? כל פנים גדולי הדור שאנחנו מכירים, ועוד רבים נוספים שהם גדולי הדור שלנו. אבל זה לא מספיק, כלומר, זה ליחידים. אבל אצל רבים הייתה תחושה מאוד, מאוד קשה, ואנחנו יכולים למצוא ביטוי לכך באגרות שאנחנו נראה אותם בהמשך. אחת התחושות הקשות שהיו לומר לעילית של בני ישיבות ביישוב הישן הייתה שאין להם כלים מספיק כדי להתמודד עם הסופה והסער שבחוץ. כלומר, הגיעו המשכילים, היו אנשים בעלי יכולת אינטלקטואלית באופנים שונים, בשטחים שונים, כן, גם רחבי דעת וגם בעלי יכולת ביטוי וגם ידעו לכתוב ספרות ואחרת, ואלה דברים שצריכים פיתוח. אז היו יחידים כמובן שהיו להם יכולות כאלה, שוב פעם, אוטודידקטים, זאת אומרת שמצד עצמם אדם הוא מפתח מעצמו את היכולות, אבל הרוב, אם אין סביבה כזאת שהיא סביבה תומכת ומתעניינת, אז זה לא קורה. והם הרגישו שהם חסרי יכולת. למשל, כותב הרב ישראל פורט, אנחנו נדבר עליו עוד מעט, שהיה תלמיד מובהק של הרב, בתקופת יפופה, הזכרנו אותו. הוא אומר, התחושה של בני הישיבות, עכשיו שלא זכינו, ואפילו במחת צדקית לא פתחנו, נהיינו נחבאים אל הכלים, פונים איש לעברו, נפרדים על החומה. כלומר, לא רק שהם מרגישים חוסר ביטחון וחוסר יכולת, אלא הם מרגישים שהם הם אפילו לא זוכים לאיזו ערכה, לאיזשהו מקום של כבוד. אלא איפה הם נחשבים בהרבה מובנים לחלקים היותר נמוכים של החברה, כן? זה אז, תארו לכם, תקודת יותר מוחרות, שבאמת בן ישיבה היה נחשב לביטוי של זלזול, גם לפני וגם אחרי, לאיזה, למשל, יש מילון שנקרא מילון גור, אז הוא אומר, כותב, בן ישיבה, בטלן. מאיפה הוא לוקח את זה? כי הרי כתוב שבכל מקום צריכים להיות 10 בטלנים בכל עיר, נכון? כך אומרת המשנה. מה? אז כן, 10 בטלנים. אז מה זה בטלן? זה בן ישיבה, אז זה פנים ואחור. אז מה זה בן ישיבה? הוא בטלן, ובטלן במסגרת שלנו, זאת אומרת, זה אדם שלא מסוגל לשום דבר. אתה עובדות לכיוונך. ברור, אתה עושה בזה מה שאתה רוצה. אבל באמת הייתה תחושה של חוסר אונים ותחושה קשה אצל רבים במקום, חוסר יכולת להתפתח, במיוחד שמה שמפתח פעמים רבות זה שאתה יכול להביא לידי ביטוי את הלימוד שלך בכלל. לומדים, צריך ללמוד תורה על מנת ללמד, אבל אין כל כך מלמד. אתה יכול להיות איזה מלמד באיזשהו חיידר וללמד כמה ילדים, אבל זה לא מעבר לזה, אז אין לך גם שום מעמד. כן, אתה לא יכול להיות רב, אתה לא רב של קהילה, אתה לא רם בישיבה, זה בודדים יכולים להיות, היו בישיבות הללו, אז אתה לומד, אבל אתה לומד, אתה צריך לידי ביטוי כמעט, אתה לומד בחברותה כל החיים. אבל מה מעבר לזה? יש כאלה שלא צריכים את זה, אבל בשביל רובם, אין איזשהו רף שאליו אתה צריך להגיע, או אתה מגיע אליו, או שאתה זוכה לאיזשהו יקרא, לאיזשהו משהו, שנותן ביטוי למה שאתה לומד. הייתה התארגנות,
באותם שנים של קבוצה, של תלמידי הרב, שהיו קשורים לרב. אחד מהם, הזכרנו אותו, הרב ישראל פורט, והרב חרלאפ, שהוא פגש את הרב, אנחנו סיפרנו על זה, בחודש הראשון בבואו של הרב ליפו, בשבוע הראשון, ביפו. כן, דיברנו על שבועות, נכון? סיפרנו את זה? אתם מכירים את הסיפור הזה? לא סיפרתי? זה נספר עכשיו. אחד מתלמידיו המובהקים של הרב, אחד משלושת תלמידיו המובהקים של הרב. תלמידים לרב היו שלושה תלמידים גדולים. בנו, הרב צבי יהודה, הרב הנזיר והרב חרלאפ. איך נוצר הקשר בין הרב חרלאפ לבין הרב? הרב חרלאפ היה אברך ירושלמי, והרב היה רב של יפו. איך נוצר קשר ביניהם? ובכן, הרב חרלאפ היה סמוך על שולחנו, במובן הלימודי, של הרב צבי מיכל שפירא, שאחד מגדולי תלמידי חכמים בירושלים. מקובל שתפיסת עבודת השם שלו הייתה במיעוט הנאות גופניות, ממש על כדי סיגוף. והרב חרלאפ, גאון אדיר, קיבל אצלו את אופן עבודת השם, וזה הגיע עד כדי כך שזה הזיק לגופו. והוא היה צריך בעצת הרופאים להתחזק, לא היו אז אמצעים כל כך כמו היום. האמצעי הרפואי, לפחות אמצעי של חיזוק, אמצעי מניעה, היה רחיצה בים. ולכן תמיד היו נוסעים בקיץ למקומות שהם אספת הים, באירופה, כדי להתחזק. היו משם אנטיביוטיקה או דברים אחרים, מה זה לא היה. ואז הוא מגיע ליפו. איך הוא מגיע ליפו? הרי אין כסף, אבל לחברים שלו בירושלים, התלמידים של רצבי מיכל שפירא, אוספים פרוטה לפרוטה, ואומרים לו, קח כסף ותיסע, ותהיה שם איזו תקופה ותתחזק, כי אתה מאוד יקר לנו וחשוב לנו, ואתה חולני. אז הוא נסע ליפו, והרב הגיע ליפו בכ"ח באייר תרס"ד, כידוע לכם. ושבוע לאחר מכן, חג השבועות. והוא עולה לתורה בשבועות בבית הכנסת ביפו. הוא הרב של יפו, והוא גם כהן. אז הוא קורא את הפיוט הקדמות שקוראים לפני קריאת התורה. לפני קריאת התורה בשבועות, מעלים את הכהן, ספר התורה מונח על הבימה, ואז קוראים את הקדמות. הגבאי יכול לקרוא את זה, הרב יכול לקרוא. אבל אם הרב הוא גם כהן, אז זה מאוד מתאים שהוא זה שיקרא את הפיוט. הפיוט הקדמות התחבר על ידי רבו של רש"י, והוא מדבר על התורה, מקומה של התורה בעולמנו, בעולמו של הקדוש ברוך הוא במיוחד, על אהבת התורה, לקשר שלנו לתורה. וזה פיוט מאוד נשגב, הוא כתוב בארמית. והרב אמר את הפיוט הזה, ולא סתם אמר אותו, אלא אמר אותו בבכייה. מעוצם אהבת התורה שהייתה בו, הוא אמר את הפיוט הזה באופן שכזה, שהרב חרלאפ אמר, מצאתי לי רב. זה לשונו של הרב הנזיר, אבל אני מעתיק אותו לכאן, נמה, כי גם הנזיר ככה התחבר לרב, אתם יודעים. כשהנזיר, הרב הנזיר, בא לפגוש את הרב. בתור מה, מה הוא היה? הרב היה בשוויץ. לא, או, מה, הרב הנזיר? הרב הנזיר היה סטודנט בשוויץ, והוא למד פילוסופיה שם, באוניברסיטה, והוא שמע על הרב, והוא רצה לבוא לדבר טוב ולראות מי זה האדם הגדול הזה, שהוא שמע את שימו. ובערב הם ישבו וסעדו, ודיברו, ואז הרב דיבר אותו על פילוסופיה היוונית. כי כששאל אותו מה הוא לומד, אז הרב היה כוחו בכל דבר, בכל עניין. זה דבר מדהים. ואז הוא קצת התאכזב, הוא אמר, אני באתי לשמוע פילוסופיה היוונית, זה אני לומד שמה. רוצה לשמוע לנו דברים אחרים. ואז הוא שכב על משכבו, והוא לא ידע, אני באתי כאן, התקדשתי, הולך לטבול בנער הריין, וחשבתי שפה אני אזכה למשהו, והוא אדם גדול, אבל זה לא מה שרציתי. ואז לפני בוקר, הוא שוכב על משכבו, והוא שומע פסיעות בחדר הסמוך, הוא שומע את הרב אומר את העקדה.
אתם מכירים את הפירוש של הרב לעקדה, נכון? נרות העקדה, בסידור, בולה תחייה. זה נקרא, כפי שכינה את זה הרב משה צבי נירי, התלמידו של הרב זצ"ל, אורות העקדה, זה ביאור נפלא ומדהים, איך הרב מבאר את כל העקדה שאמרו ש... אז מילא, מה שהרב מבאר זה גם מה שהוא חשב בזמן שהוא אמר את העקדה. אז הוא שומע את הרב אומר את העקדה, תאר אותה בניגון עליון. כלומר, ניגון כמו שהמלאכים מנגנים. וכשהוא שומע אותו מנגן, הוא אומר, מצאתי לי רב. זאת אומרת ששני התלמידים הגדולים של הרב, גם הרב הנזיר, ולפני זה הרב חרל"פ, התקשרו לרב מכוח ניגון שהם שמעו. עכשיו, הרב לא היה בעל מנגן. היה איזה ניגון, אבל לא שהוא היה, נניח, איזה אדמו"ר ממושיץ. כן? אבל האופן שבו הוא אמר את הדברים, הלהט והדבקות והרגש, שהוא היה עליון, שפשוט מלאכים עומדים משוררים, הדביק את נפש תלמידיו אליו. זה דבר מדהים, שגם אומר לנו מה המקום של הניגון. היכל הניגון הוא היכל הגבוה ביותר, כי הניגון זה יותר מאשר הדיבור. הדיבור יש לו גבול, אבל הניגון אין גבול. ומזה הם יהיו תלמידיו הגדולים. אנחנו יודעים מה צמח מזה. אז הרב חרל"פ נדבקה נפשו כשהוא שמע את הקדמות. ואחרי זה שזה המשך, אבל אני רוצה להתקדם. אז הוא ועוד אחד, הרב פראג, שלושה הקימו בית ועד לחכמים. והמטרה שלהם באמת הייתה, זה מקום של כינוס, ששם יהיה בירורים אינטלקטואליים, גם בלימוד כמובן, לימוד תורה אבל עמוק, וגם בסוגיות תלמודיות וגם אחרות, כדי להוציא תוצרים ספרותיים, גם לכתוב, ללמוד לכתוב ולבקר. אז פה אנחנו מתחילים מהמקום הזה. תפתחו בבקשה בעמוד אחד לפניכם. אני מקריא בתוך איגרת צדיק וב, בכך הראשון של איגרות ראייה, הרב כותב להם, אל הקבוצה הזאת, הוא אומר, הקירי לבבי, כי הם יקרי לבבי, כי הם תלמידיו בעצם, הם כתבו לו, הם סיפרו לו על, על כך שהם רוצים לכנס כזה, ויש פה איזה חזון, וזה בשנת תפר סמכת. על האיגרות שאנחנו נסוגו ביום, זה בשנת תפר סמכת, זה 4 שנים אחרי שהרב עלה. זה קצת בתחילת תפרי סמכת. אמצע ישר להעיר אתכם, אם כי תרם אדע מהות כנסתכם ותוכן ערכם של החברים בפרטיות, מכל מקום כגון זה צריך למודעי, צריך להודיע, כי אם בימינו אלה אינכם מייסדים כנסייה של תלמידי חכמים בעיר הקודש, שעיני כל ישראל אליה, תראו להשתדל לבקש דווקא גדולות ונשגבות. דבר ראשון הרב אומר, גדלות. דורנו הוא כולו דור שואף. הרב מגדיר פה את כל הדור. לא מתכוון דווקא ללומדי התורה. כל הדור זה דור שואף. ואם השאיפה הריקנית של החובה והתוהו מגבת עצמן מרומי רמים, אז רואים את החילוניות. איזה שאיפות יש להם? זה כבר 4 שנים אחרי שהוא מצא בארץ. הוא פוגש את החלוצים. והוא רואה איזה שאיפות יש להם. והרב אומר, זה חובה. זה תוהו. לא מזלזל במה שהם עושים, אבל מבחינה רוחנית זה נורא והיום. כמה צריך שיקבע לב דורשי השם הניגשים אל הקודש? זה דבר שם בגדלות. המבוקש לכל הפחות צריך שיהיה לקדש שם שמיים ושם ישראל. רב מציב להם רף. מה שאתם עושים יהיה קידוש, שם שמיים ושם ישראל, בקידוש שם ירושלים, בחפץ גדול. להראות לכל העולם ניצחונה וגדולתה של תורת ארץ ישראל. הרב מדבר פה, יש תורת ארץ ישראל. היום יש כל מיני פירושים, מהי תורת ארץ ישראל? אבל הרב אומר, הכוונה היא תורה שנוצרת בארץ ישראל, לעומת תורת חוץ לארץ. עומת הרב מדבר על זה. שדבוננו העמוק עומדת היא בשפל. זאת אומרת, היא לא נחשבת, בעולם התורני תורת ארץ ישראל לא נחשבת. אין יצירות. גדולי הדור הם כולם תוצרת הגלות, ולא תוצרת ארץ ישראל. אין פה איזה גאון מפורסם. ואם יש פה איזה גאון, זה מי שעלה מחוץ לארץ, לעת זקנתו, ובא לגור בארץ ישראל. אבל לא שהארץ גידלה כאן איזה שהם
גדולים מפורסמים. אנחנו נראה איזה ביטוי בהמשך. תחת שהיא חולה ומוכרחת לשבת על גפי מרומי קרת, לעיני כל ישראל ונגד כל הגויים אשר ברא השם בארץ. היא צריכה להיות במקום הראשון, המכובד ביותר. ואתה עוד לדרוש את השם. הרב אומר, הגיע הזמן לדרוש את השם. ואיפה דורשים את השם? בארץ ישראל. ההכרח מרומם אותנו למדרגות גדולות. זה משפט נהדר. שימו לב. הרב אומר, וזה משפט צריך לדעת אותו. כשמכריחים אותך, אז אתה יכול להגיע למדרגות. מכריחים אותך לרוץ, אתם רצתם, נכון? אני זוכר את מה שאמר לי הממם, לנו, מפקד המחלקה שלנו, בשבוע הראשון. אתם לא יודעים איזה כושר יש לכם. אין לכם מושג. אתם, מה שאתם עכשיו יודעים, זה 10% ממה שאתם יכולים. ואני אראה לכם את זה. ואז סרגל מאמצים, והוא הביא אותנו, אחד שהוא הביא. הכרח. אז ההכרח זה כשיש הכרח, אז אתה מוכח. יש לך בחינה, אז אתה לומד. אם אין בחינה, אז אתה לא חוזר. אתה לא חייב להחזור. ואם אתה מוכרח, אז במילא זה יכרח אותך ללמוד ולהכריח. ולכן ההכרח. ההכרח מרומם אותנו למדרגות גדולות. והרב לא מדבר, הרב מדבר על זה שהזמן מכריח. כי איך אנחנו מתמודדים עם המציאות שסביבנו, שהולכת ונבנית, ולא ברוח שלנו. והרב מתחיל לומר, ולפרוס כאן את ההבדל שבין תורת ארץ לתורת חוץ לארץ. הוא כתב הרבה משהו מתוך זה הבאתי לכם, אני רק אקריא את זה. הבדל גדול, עצום ונשגב, בין תורת ארץ לתורת חוץ לארץ. בארץ ישראל, שפע רוח הקודש מתפרץ לחול על כל תלמיד חכם שמבקש ללמוד תורה לשמה. אתם שומעים? שלא כתב את זה לא רק אז, אלא גם היום. הרב אומר, רוח קודש יש הרבה בארץ ישראל. אז מי שמבקש ללמוד תורה לשמה, זוכה פה לשפע רוח הקודש. הרב הרגיש את זה, אמר תראו. וכל מקום על קיבוץ של תלמידי חכמים, לא אחד, אלא קבוצה תלמידי חכמים, ומי באמת תלמידי חכמים? גדולים. והרוח הכללי השופע בנועם, והולך ומתפשט, הוא הרודד את הפרטים. הרב אומר שבתורת ארץ ישראל זה הולך מהכלל אל הפרט. וזוהי תפיסה שלמה שלא נעסוק בה עכשיו. הוא המרחיב את ההלכות, הכל מלמעלה למטה, משקל בחוץ לארץ. רוח כללי, קדוש, אי אפשר לשאוף באוויר תמה ועל אדמת מאה. אלא כל פרט ופרט מן התורה, מלא איזה ניצוץ, איזו הערה, להתקרב אל רוח אלוקים חיים השוחד על עמו פה בארץ החיים. כלומר, הכל זה פרטים, פרטים, פרטים. ככה הרב מגדיר את הלימוד של חוץ לארץ. הגמרא בסנהדרין אומרת, הבבלי, המחשקים הוא שהבנתי את התלמודה של בבל. אתה בחושר, אתה מלקט פרטים. יש הרבה מה להעריך בזה, אבל אני לא עוסק בזה עכשיו, רק רוצה להקריא כמה שורות. הידיעה הזאת היא מאירה נתיבות גם על מהות הלימוד בכלל, גם על סדריו. גם הסדר העבודה השלמה ראויה לבחירי ייחודי סגולה תמיד חכם במקום מורו של עולם. כלומר, הרב אומר דבר ראשון, מה אתה לומד? מה אתה לומד שם, מה אתה לומד פה? הרב בקרב מתכוון לומר שבארץ ישראל צריך ללמוד יותר את התורה הפנימית. ארץ ישראל היא ארץ הנבואה. אין לנו נבואה היום. יש לנו נובלות של הנבואה. יש לנו את עולם הנסתר, עולם הקבלה. בחוץ לארץ מעטים, אבל פה אנחנו צריכים להרחיב את הלימוד הזה. ולכן, לימוד, זה התפתח, זה לימוד של אמונה, לימוד של מחשבת ישראל. כל הדברים האלה התפתחו כאן, מתפתחים פה, כי זה מתאים. גם על עצם תוכנם של עצמות הסברות, ההוויות, החידושים והפלפולים, וכו' וכו'. והרב אומר, אנוכי, הוא אומר, אני מכיר מסוף הקטע, זה המין של האור והעדן של הקדושה נמצא בארץ ישראל תלמידי חכמים מבקשי השם, אינו נמצא כלל בחוץ לארץ, ואנוכי דיני בזה יודע ועד כפי קוטני. אני מרגיש את זה. הייתי בחוץ לארץ, טל שנים, באתי לפה זה משהו אחר. אגב, גדולי עולם, כולם הרגישו את זה. עברו משם לפה, אז אמרו, זה ממש נפתחו בפנינו עולמות. אוויר עד ארץ ישראל מחכים, הרב מסביר את זה, ואמר ארץ ישראל. כן, זה לגבי הקבוצה הזאת. ועל העניין הזה, זה עניין שמאוד הטריד את הרב, מאוד. הרב הכיר את מוסדות הלימוד בירושלים,
והוא חיפש תשובות לצרכים של היישוב החדש בארץ ישראל, והוא לא מצא אותם בישיבות הישנות. הוא היה לבדו, רב יפו במושבות. אבל מי? מי הולך איתי? מי יהיו רבנים? מי יהיו תלמידי חכמים במושבות החדשות? המקומות שרוצים לקבל, שמוכנים לקבל. מי יכול לשוחח עם בני הדור החדש? מי יש לו לשון? מי מבין את רוחם? מי יכול לדבר איתם? היום אנחנו חיים בדור שקמו ישיבות לבדי תשובה, ויש מכונים, ויש אנשים, ויש... לא היה, לא היה כלום. גם לא היו רבנים למושבות. לא היה כלום. אדם שתה לו שאלה, ביסובד, ברחי, מי ייתן לו תשובה? גם אם שובר תורה מצפון. לא מדבר על אלה שהיו, שלא רצו לשמוע. אבל גם לא רוצים לשמוע כי אין שפה משותפת. אין מי שיקרב, אין מי שיעיר את המאור. ישנם חילופי אגרות מעניינים מאוד בין הרב לבין אחד מן האנשים המיוחדים שהיו בתקופתו, והוא הרב יצחק אייזיק הלוי, מחבר הספר דורות ראשונים. דורות ראשונים, אפשר למצוא את זה באוצר הספרים בישיבה, זה ספר היסטורי, זו סדרה של ספרים, שמתארת את ההיסטוריה של עם ישראל דרך המבט האמוני. הוא מתמודד עם היסטוריונים משכילים של תקופתו, שכמובן סיפרו את הסיפור של ההיסטוריה של עם ישראל בדרכם, ועם זה הם גלבו הרבה נפשות. והוא יצא לספר את הסיפור של ההיסטוריה בתוך המקורות שלנו, תוך אמון במה שחזל אומרים. וזו הייתה תשובה, והרב מאוד עודד אותו. הרב כותב לו על הספרים שלו כשהוא שלח לו את הספרים. אבל בין היתר, יצחק אייזיק הלוי, הוא היה מחנך, הוא גם היה עסקן גדול. הוא היה מן השניים שיסדו את אגודת ישראל, שדיברנו עליה כבר כמה פעמים. וכאן זו איגרת מתו וסמכת. אגודת ישראל נוסדה בתו ריש עין בית, 4 שנים יותר מאוחר. אבל הוא היה מאוד קשור לרב והיה מאוד אכפת לו, הוא היה מאוד קשור ליישוב בארץ ישראל. והוא כותב לרב ככה. כותב לו איגרת, ומתוך האיגרת הזאת אפשר ללמוד מה חשבו בחוץ לארץ על תלמידי החכמים בארץ ישראל, במיוחד בירושלים, ומה הרב עונה לו על זה. האיגרת היא מבית הדר ראשון, תו וסמך ח'. לכבוד הדרת הרב הגאון הגדול, אוצר חמדת ישראל, יצחק אייזיק הלוי, שליט"א, מחבר ספר היקר, דורות ראשונים, שלום וברכה מקודש. הוא מצטט קטעים מתוך המכתב של הרב יצחק אייזיק הלוי. אברכי ירושלים מוחזקים לבטלנים. עוד פעם, זה לא אומרים, זה לא אומר מילון גור. זה אומר הרב יצחק אייזיק הלוי. כי מעולם לא ראו כי אם את ירושלים לבדה. זאת אומרת, אני רוצה להגיד, הם אנשים מצומצמים, הם סגורים בין החומות. אבל כן, אני לא לדעת אם ההכרח להביא לזה אברכים מופלגי תורה וראי השם באמת מארץ רוסיה. מלא היהודים להלוך גם נגד החיים. ואשר יהיה בכוחן משוך אחריהם את לבב הקולוניסטים. עכשיו אפשר הדבר למצוא זה גם בירושלים. כי טובה, תלמוד תורה דרבית בירושלים, דורש לקחת אברכים משם. הוא מנהל חילופי אגרות עם הרב על הנושא של, הנושא הבוער, איך מתמודדים עם היהודים במושבות, זה הקולוניסטים, שבת, קולוניה. איך מתמודדים איתם? מי יהיו הכוחות התורניים? והרב הרצוג אומר לו, והרב אייזיק אומר לו, אני בירושלים, אני לא חושב שיש שם כוחות, וצריך להביא לכאן רבנים, דרך חכמים, מפוילין, מרוסיה. נקרא מרוסיה, אותה הוא הכיר יותר טוב, מגרמניה, אני לא יודע מאיפה. מקומות שיש גם, בני תורה עם דרך ארץ, אולי זה פחות מתאים לזה, כי פה מדברים על רבנים, אבל הכל פנים, כאלה שיכולו להתמודד עם הדור, של שור חדש. ומחוברים לרוח של התקופה. לא דווקא בחקלאות, אבל אל התקופה. שיהיה בכוחן משוך אחרי בטבע הקולוניסטים. בירושלים מוחזקים כבטלנים. והרב אומר לו, זה השיב שהבטלנות של אברכי ירושלים אינה כי אם בטלנות חיצונית. באמת נמצאים ביניהם בעלי כישרון נעלים ופיקחים מאוד בהוויות העולם. נוסף החשיב אותם בתור אווירת שמיים, אלא שהלבשה המזרחית
המוזרה לבני אירופה, שבני היישוב החדש אינם מהם, היא עושה אותם מוחזקים לבטלנים. זאת אומרת, בירושלים הלכו עם מעיל ארוך כזה, ובשבת הלכו עם, כמו שהולכים רבר הלך, ואחרים, שזה לבוש מזרחי. אז זה לבוש מזרחי. אז זאת אומרת, בני היישוב החדש, שהם הלכו, נאמר, יישוב החדש, הלכו עם, אם הלכו בחליפה, הלכו חליפה קצרה, לא הלכו עם חליפה. בקיצור, הלבוש היה קצת אחר. מובטחני, שרק ימצא אוצר של כספים בידי אחינו העירים באשכנז, אחינו מדבר איתו, גרמניה, היהודים באשכנז, ויכולו לקבוע פרס עגול וחשוב באופן המסביג לפרנסה בכבוד, לרבני המושבות בעתיד אם ירצה השם, אלא שאם זה יגלו דעתם שהם חפצים שידי התלבושת של הרב במידה של מיזוג, באופן שהם קובע גם כן הבריאות, בעלי נימוס אירופי, שאז לא תהיה מזה מניעה, ממילא חוסר חזקת בתלנות מברכי ירושלים, נוכל למצוא מהם רבנים כאלה שיוכלו לפעול לטובה על מצב הדוד שבמושבות. הרב תולה את הדבר הזה בסך הכל בעניינים חיצוניים. בסך הכל בעיה של לבוש, את זה אפשר לפתור. ככה הוא כותב לו. אבל הרב הרצוגו, במכתבו, הרב יצחק הלוי, איזק הלוי, הרב הרצוג גם קורא לו ככה, הרב יצחק איזק. אז אחרי זה כל זמן נכנס, הרב יצחק איזק הלוי, דורות ראשונים, כותב ככה. בהערה כותב כותו, יחד עם זה נרצה לדעת באיזה אופן אפשר לתקן דרכי הלימוד בירושלים. שנשתומם לראות כי עד היום לא יצא מירושלים עצמה, לא לבד גדול הדור, כי אם גם לא תמיד חכם גדול ומצוין. ואין ספק שזה מפני שאברכים שם, גם יושבים בעולי תורה, יעסקו בדקדוקי עניות. ולא עומדים דרכי הלימוד אשר הוא לנו רבותינו הגדולים, כי השח, חושן משפט, משנה מלך, פרי חדש, המחנה אפרים, קצות החושן, עמדה ביהודה, בגגר ודועים. זאת אומרת, הוא אומר, זה לא הגיע לשם. בירושלים, בירושלים לומדים גמרא. אבל כל הגאונים שאנחנו לומדים פה בישיבות ליטא, בירושלים לא לומדים אותם. זו הייתה תפיסתו. אומר הרב, האמת אגיד לכבודו, שאין דרכי הלימוד בירושלים צריכים תיקון בנוגע לידיעת סדרי הלימוד. יש להם, ללומדים, כל סגולות הלמדנות לא פחות מהמצוינים שבחוץ לארץ. יודעים הם היטב את דרכי גדולי האחרונים, עסוקים הם גם כן בחידושים ופלפולים, על פי אותה הדרך הקושה ללומדים, אז הופיעו ספרי גדולי האחרונים בעולם. האמת היא, שלא היה פלפול בירושלים. בירושלים למדו אחרת מאשר בישיבות ליטא. כמו חסידים, בסדר. בישיבות, נכון. למדו להלכה, גמרא להלכה. אבל לא... עד היום, נכון, וזה שונה בישיבות הוותיקות. וזה שונה מאשר הלימודים בישיבות ליטא. כן, הוא נאמר, רב חי. זה טענת חו"ל או ארץ ישראל, זה טענת חסידים וליטאים. נכון, אבל הם לא היו חסידים, אלא זה הייתה צורת הלימוד שהיא יותר אולי נכונה לשיטת הגר"א, שהשפיעה על צורת הלימוד שלהם. ככה למדו הפרושים, ויצחיים הייתה ישיבה של הפרושים. הוא אומר, הסיבה שלא יצא מירושלים עצמה גדול הדור במובן של הפרסום הוא בהשמת המצב. כי גדול הדור אפשר שיתפרסם או על ידי רבנות חשובה או על ידי ספרים שידפיס. ושתי אלה יחד לא היו באפשר בארץ ישראל בכלל, כמו כן בירושלים. לרבנות ודאי שאין מקום לכתרים הרבה בעיר אחת. בירושלים אין הרבה משרות, יש רב של ירושלים. וזהו. ומה עוד? ובחלות ארץ הקודש הלא היו רק ארבע ערים הידועות. אז יש עוד ארבע, היה עוד טבריה ויש עוד צפת. וזהו, וזה בא, די. לספרים, עניות הלא היא גדולה, עד שאין לחשוב כלל על דבר הדפסת ספרים, כי איפה יוקח הכסף להדפסה? ומי יקנה אחר כך את הספרים הנדפסים? וכמה גדולי עולם צא בירושלים, שאינם כותבים כלל חידושיהם, וכן היה תמיד. הוא אומר, הוא באמת אגיד לכבודו, שאנשים שהם גדולים בתורה ממש, ככל גדולי הדור מפורסמים, נמצאים בירושלים גם עכשיו, ואין אדם סופנם. סופנם הכוונה היא בשבילנו, אדם סופרם. לא סופרים אותם. ובעצמם, יש עוד בעיה אחרת. בעצמם אינם גם כן שפלים ביניהם. זאת אומרת, מה אתם חושבים? מי אנחנו? מה אנחנו? ואינם עומדים כלל יותר כאן. אז הוא אומר, העניות, אני מתעלה קצת, העניות מדכאת את רוחם. וצריכים אוהבי תורה שבחוץ לארץ להשתדל בייחוד בתקנת מצבם. ולא הייתה ירושלים בפרט ולא ארץ ישראל בכלל צריכה לבקש רבנים מן החוץ מצד חסרון גדולת התורה שתלמידי חכמים בארץ ישראל כי מצד חסרון הפרסום שלהם מצד מניעת השימוש הניסיוני בהנהגת הרבנות. זו כל הבעיה. כך הוא כתב לו בתשובה שניתנה ב...
בית אדר ראשון תרפה סמכת. אבל בי"ב תהיה אתה וסמכת, לא זמן רב אחר כך, בקוף למד זין, אז הוא כותב לו כך. הרב אומר, ענייני מוצא חובה לעצמי להעמיד את כבוד גאונו שיחיה למיטת הדברים ביסוד פעולתנו לטובת ארץ הקודש. מה אני רוצה, אומר הרב? מהו הדבר הכי חשוב? הרב כותב כך, אני קורא בשורה הרביעית חמישית, חובתנו עתה היא לאידך גיסא, אנחנו חייבים לראות את הנולד ולדאוג בעד מצב היהדות ארץ ישראלית. כתב לרב יצחק אייזק הלוי, אתה תומך, אני רואה, בתחכמוני כנראה, הוא כתב לו, וכל מיני דברים כאלה ששם יש לימודי חול או דברים כאלה, לא כך מצא חן בעיניו. הרב אומר, בוא תבין את המצב כאן. וזה אי אפשר כי אם על ידי מה שנמשיך כוחות חדשים לתוך המחנה, המחזקת בעץ החיים של תורה ואמונה, באופן שיהיה למעמד נכון בחיים. על ידי מה שיהיו מוכשרים לחיי החברה. על ידי הידיעות הנחוצות בלימודי ידיעות העולם והשפות היותר מוכחות. ועם זה להמשיך אורה עליונה של דת היהדות במעלתה יותר עליונה. וכו' וכו'. ולכן אומר הרב, המסקנה שלי היא עלינו לייסד כעת ישיבה חדשה. ודווקא במרכז היישוב החדש. מרכז, כן? זה בא מפה, ישיבה מרכזית. יישוב החדש, נכון. שהוא יותר נזקק לתחייה רוחנית. מה צריך להיות, אומר הרב, להקים ישיבה אחרת. לא נוכל למצוא פתרון המצב בישיבות הוותיקות של היישוב הישן. תכלית הישיבה תהיה בראש, שהציונים שהתחנכו בה יוכלו להיות רבנים במושבות. מפני שידעו יפה את העולם ואת החיים. ולא רק את העולם, אלא גם את החיים. זאת אומרת, אנשים שחיים בתוך העולם, מבינים את המושגים, את השפה, את הצרכים. ויכולו להשפיע רוח דת ואהבת תורה ויראת שמיים של אמת במושבות. ויתר החניכים, כלומר, המצוינים יהיו רבנים. יתר החניכים יהיו גם כן אנשים שימשיכו עליהם אותו החן והפאר הראויים במיני תורה המורבים בדת עם הבריאות. המוכשרים ביותר יוכלו להיות מחברים טובים בכל אותם המקצועות של תורה וחוכמה הדרושים לעבודה בדורנו כדי להשיב לשם השם לארץ ישראל ולישראל את כבודם הראוי להם. והמוכשרים לפדגוגיה יוכלו להיות מורים טובים ומכובדים על הבריאות, מלאים אור של חיים בריאים ורוח איתן של יהדות אמונה שלמה, שיהיה כוח בידם לעמוד נגד הפרוץ המרובה של הפדגוגיה החדשה הולכת לבלה את כל קודש השם. אומר הרב, ארבע תפקידים, הרב רואה כאן, רבנים, זה למושבות, אני לבד, אני רחוק, אני לא נמצא שם כל הזמן, זה באמצעים של אז. אז כל קהילה צריכה שבמקום יהיה לרב, וזה ילך ויתפתח. אתה צריך להקים שכבה של רבנים. חוץ מזה, אומר הרב, צריך עוד שכבה, וזה הדבר הבסיסי, בני תורה מעורבים בדת עם הבריות. דבר שלישי, מי שיהיה מוכשר יהיה גם סופר, יכתוב, אומר הרב, כל המקצועות של תורה וחוכמה. אז יהיה לנו גם ספרות. ודבר רביעי, מחנכים. כל אלו יהיו המטרות של הישיבה החדשה שאני רוצה להקים. רבנות, חינוך, סופרים, כותבים, רוצה בדבר הזה, ובבסיס, שכבה של בני תורה, שחיים את חייהם, אבל התורה היא זו שמנחה אותם, שבונה אותם. ואז כאשר, הרב אומר, ואם זה עלינו לייסד בתי מלאכה, בתי ספר לעבודת האדמה, וחוץ מהישיבה, אנחנו עכשיו בונים את ארץ ישראל, אז אנחנו לא צריכים לייסד פה מוסדות שמתאימים לעניין, לחנך שם חניכים לתורה ולעבודה. ממולאים ברוח, תורה ואמונה, בדעה ושכל טוב, בחפץ טהור להבריא את הנשמה ואת חגביה הישראלית בארץ ישראל. וזה, אמנם, צריך שיבוא אחר ייסוד הישיבה הראשית. כלומר, הרב אומר, יש מרכז, המרכז זה הישיבה, הישיבה המרכזית, סביבה, מוסדות, חינוך, המחנכים יוצאים מהישיבה המרכזית. זה החזון הגדול של הרב. הוא כתב את זה באופנים שונים, באגרות שונות, והוא מתכתב כל הזמן עם הרב, עם הרב יצחק אייזק הלוי. מתי הוקמה המרכז? יותר מאוחר, זה היה בירושלים. מה, באיזה שנה? המון אגרות. בחיים של הרב? בחיים של הרב, ודאי, ודאי.
זה התחיל בתפרש פי דלת, דומני. על 24 למניינה. כן, בסוף האחרון כבר. ביפו זה לא צלח. הוא כתב המון. הוא הקים מוסדות כאלו ואחרים. אבל הוא כתב הרבה מאוד על הישיבה הזאת. יש הרבה אגרות על העניין. והוא כותב מהישיבות בירושלים אנחנו לא נוכל. תראו אגרת קופם וב. אני אשר לכם את האגרת הזאת. תראו אותה. שורי בית. תקראו את הדברים. הרב אומר, כאן באמת הוא כותב, זה זמן לא רב אחרי האגרת הקודמת, שהוא כתב הרחב לאב, שהוא כתב בשבחם של תלמידי חכמים, בירושלים. אבל הוא אומר, כנראה הוא התבונן בזה יותר, הוא אמר, משם לא, לא, לא תוכל. הוא אומר, הוא כותב, תראו באמצע האגרת, עמוד 4, יסוד הכל זה אגרת קופם ואב, יסוד הכל הוא מה שאין רוח היישוב החדש, יכול לשאת את מהלך הרוח, את הסגנון ואת התכונות של חניכי היישוב הישן. וזהו דבר מקיף לא רק את קלי עולם המועשים בתורה ומצוות, כי הם גם חלק גדול מהאגונים, בני תורה ויראת שמיים. התנועה החיה של היישוב החדש, חדוות החיים ואומץ הלב, הרחבת הדעת וגאוות הלאום, השורר בקרב היישוב החדש, לא יוכל לשאת את המתבנים קשות, את הגב הכפוף, את הפנים המצמוקות והעצובות, המפיקות פחד ומורך לב, את העיניים התורות, המראות ייאוש ושנאת חיים, הלבשה הזרה המזרחית, כשמצטרפת עוד עם איזה דכדוך של עניות, מטלת אימה של בוז על האיש המורגל בחיים אירופיים ממעט ועם הרבה. כל אלה לא יכלו להיות מתקבלים בלא זף בקרב היישוב החדש. וכאשר הטיפוס היותר מצוי בין חניכי הישיבות של היישוב הישן זה הצביון, על כן עצומו הניגוד במושבון את קבלת רבנים. וכן הרב אומר, אבל אני לא רוצה לשנות את הצביון, ויש להם את החשיבות שלהם, ואת היסודות שלהם, וכיוצא בדבר הזה. על כן החלטתי שאי אפשר לתקן את הדבר הגדול הזה, העומד ברום עולם היהדות של היישוב החדש, כי אם על ידי מה שנעשית פה ישיבה פה במרכז היישוב החדש. וזה דווקא פה צריך להיות. למה? כי פה ביפו. כי זה המרכז של היישוב החדש, ולכן פה צריך, וכן אנחנו פה נעשה זאת, ונבנה ישיבה עם שקידת תורה, חריפות, בקיאות, וזה מה שיתקבל. וזו הסיבה שאמרתי שתכלית הישיבה בראש תהיה שהמצוינים שהתחנכו בה יוכלו להיות רבנים במושבות. זאת אומרת, הרב אייזק הלוי שאל אותו, ישיבה זה בשביל רבנים? הוא אומר לו, אתה לא הבנת אותי, ותקראו את הקטע הראשון וזה חשוב. לא, מה פתאום, הרב אומר. ברור שזה גם, אבל ברור שיש בסיס, הבסיס הוא בני תורה, אנשים שמלאים בתורה, והם חיים בעולם שלם. וזה גם הישיבה שלנו, כמו ישיבות אחרות. יש בסיס, תשתית, רחבה, של בניין, של בני תורה, של בני ישיבה, שחיים בעולם הרחב, בעולם המעשה, אבל חיים לאורה של תורה. ויש פירמידה, כן, יש. תלמידי חכמים שהם חנכים, ואחרים, ועוד. יש כמובן רבנים, ודיינים, וצריך להיות מסעת רוח של הישיבה, כחזונו של הרב. ערב טוב.